עם 5 משחקים ללא ניצחון, האוהדים של מכבי נתניה מאוכזבים ורואים יותר את תחתית הטבלה מאשר את הצמרת. אבל לפחות הסטטיסטיקה הייתה הערב שהפועל באר שבע לא ניצחה בקופסה מאז חודש נובמבר 1992. רובן עטר עושה מיני מהפכה בהרכב שלו עם לא פחות מ3 שינויים. קלינגר, הוא נותן את הקרדיט לאותם 11 שפתחו מול קריית שמונה. סבא למוגרבי שולח קדימה את חן עזרא מול 2, מנסה לבעוט! יועד כהן מצליח לגעת וזה יוצא החוצה, ניסיון ראשון טוב למכבי נתניה. וכמה רוח אפקטיבית במשחק הזה, הנה הכדור לאחמד סבא מול סוארס, עובר אותו, אבל לא מצליח לבעוט. התערבות טובה מאוד שמה של עודד גביש, הבלם של הפועל באר שבע ודוד זאדה. 17 דקות במשחק, הנה הקרן השנייה לזכות מכבי נתניה במשחק הזה, ברגל שמאל, יש שם נגיחה, זה פוגע במשקוף. עומרי בן ארוש, הבלם של מכבי נתניה עם הנגיחה הזאת. ליאור ז'אן, יש לו מקום להתקדם בשטח, הנה הכדור לליאור אסולין, בעיטה שלו, הריאס יורד טוב. חן עזרא, באמצע נמצא מאור עצור, יכול לבעוט, זה מה שהוא עושה! אוהד כהן יורד טוב ומוציא לקרן. מליקסון, יופי של כדור לדוד זאדה, מוציא החוצה, אולי נראה באר שבע עולה ליתרון, אבל הבעיטה הזאת הולכת החוצה. אנחנו דקה מפתיחת המחצית השנייה, כדור חופשי לזכות הפועל באר שבע, הנה הבעיטה של דוד רביבו, ופוגע בקורה ויוצא החוצה. שוב סוארז, התקפה הזאת מסרבת להיגמר, הנה הגבהה לכיוונו של סבא. ניסיון לבעוט שם, אבל זה פוגע בהגנה של נתניה, אבל הנה הבעיטה הזאת. זה הולך החוצה. האם באר שבע יכולה לעשות את הראשון שלה? מליקסון, הנה הבעיטה שלו, עצירה טובה של קרלוס אריאס. אנחנו בדקה 71 של המשחק, מאור עשור יוצא החוצה. במקומו, דלה ימפולסקי. צריך לבוא של אחמד פה, סבא חוטף לסבא, צריך להוציא לדלה ימפולסקי, צריך עוד, מה עושה סבא עינת? והראשון של מכבי נתניה, דלה ימפולסקי. משחק נתניה עולה ל-1-0. אחמד סבא מקבל את הכדור, חוטף את הכדור לוויליאם סוארז, נכנס לרחבה, ובטיימינג הנכון מוצא את דלה ימפולסקי ש... 2 דקות לסיום, ה-90, גם הרוח עכשיו עם באר שבע, הנה הבעיטה החופשית של פרננדל, עצירה מצוינת של אריאס, עוד ניסיון, אבל עכשיו ההרחקה, יופי של עצירה של קרלוס אריאס.